Our last speaker of the, of the conference is uh, Noam Gal-Yam Moskovitz, who is a member of Kibbutz Pelach and married with three children, a history teacher and ninth grade educator in the Tefen Experimental School. She has a bachelor's degree in Jewish history from the University of Haifa, a teaching certificate in history from the Oranim College, and a master's degree from the Ruderman Program for American Jewish Studies at the University of Haifa her thesis is on the topic of jewish american women in the joint organization between the, war, uh, between the years 1933 and 45. she is working under the supervision of professor Gor, uh, Goral roy and dr. esther uh, carmel hakim. she will be speaking on the topic of from the family arena to the public sphere, women's activities in aid organizations during wartime and as שומעים? שלום לכולם, שמי נועם גליה מושקוביץ, אני מאוד מתרגשת להיות כאן, אז קודם כל תודה שהזמנתם אותי, אני מהקטנים, רק סיימתי את התזה, אז זה באמת טבילת אש מבחינתי, אז כל ביקורת בונה אחר כך תהיה טובה ומשמעותית, מהצעירים, תודה. אז באמת דיברו כאן הרבה, בעיקר במושב הראשון, על ה... למה לא, למה לא עסקו כל כך בהלן בנאטר, ועסקו בעיקר בהיבט באמת של יהודי צפון אפריקה. אני חושבת שיש פה באמת גם את הגורם של זה שהיא אותה אישה, שעל זה אני עסקתי במחקר שלי, על ההיעדרות של נשים מבימת ההיסטוריה, על אף שהן היו חלק מהרבה מאוד מהאירועים הגדולים. Ee, בנוסף אני אנסה ככה לתת איזשהו מבט רוחב בכלל הנושא של נשים יהודיות בארגוני סיוע, אני אקח אותנו יותר לצפון אמריקה, לארצות הברית, בנושא הזה אני חקרתי ואני חושבת שיש הרבה קווים משיקים בין מה שאני מדברת עליו ביחס לנשים שפעלו בארגוני סיוע, נשים יהודיות אמריקאיות, לבין אלן בן עטר וגם בנדרלי שלא הכרתי אותה והייתה דמות ממש ממש מעניינת ויש הרבה חפיפה. אז באמת הכותרת של ההרצאה היא מהמעגל המשפחתי למרחב הציבורי, פעילויות נשים בארגוני סיוע בזמן מלחמה כמאפשרות מוביליות חברתית. אני אנסה בזמן הקצר שיש לי אה, להראות איך ארגוני הסיוע, הנשים, קודם כל אפשרו לנשים להתחיל ולצאת מהמרחב של הבית בחברה שעדיין ברובה תמכה בזה שנשים יהיו בבית עם המשפחה, איך הארגונים האלה אפשרו להם לצאת החוצה אל המרחב הציבורי, ואיך זמן המלחמה אפשר להם גם לעשות עוד קפיצת מדרגה Eh, כבר לחזיתות אחרות, למקומות שבהם לא היה מקום eh, לנשים. אני אתן איזשהו רקע קצר על התפיסה החברתית של התפקיד שלהם שנות ה-30 וה-40 הברית, כדי לתת את ההקשר, ואז נצלול לתוך בעיקר ארגון הג'וינט שאותו חקרתי, eh, ואת הנשים שעבדו בו בין השנים 1933 ל-1945. אז באמת, קודם כל, החברה האמריקאית על פי המחקר בשנות ה-30 וה-40 עדיין מושתתת מאוד על ערכי המשפחה, חברה מאוד שמרנית ועל כן גם יש הפרדה מאוד ברורה גם בבית, גם בשוק התעסוקה בין גברים לנשים, נשים מצופות להיות בבית, לטפל במשפחה ואם הן יוצאות לעבוד אז יש תעסוקה לנשים ותעסוקה לגברים והיא לא מעורבבת, היא מאוד מאוד מופרדת. חשוב גם להגיד שאומנם בשנות ה-30 כבר יש לנשים זכות הצבעה, כבר יש להן זכויות פוליטיות, אבל אמריקה עמוק בתוך המשבר הכלכלי ולכן מרבית הנשים לא עסוקות בלקדם את מצבם הפוליטי החברתי, אלא הן עסוקות בהישרדות כלכלית ובזה הן אה, עסוקות. אה, נשים יהודיות אמריקאיות סוחבות את כל הדבר הזה ובנוסף לזה גם את טויותן יהודיות שחיות בחברה שעדיין יש בה מרכיבים לא מעטים של אנטישמיות מצד החברה החיצונית וגם כיהודיות הן מוגבלות על ידי כל מיני כללים ומסורות של החברה היהודית שממנה הן מגיעות. הרבה מהנשים גם שאנחנו נדבר עליהן זה נשים שהן דור ראשון או שני למהגרים אז מתמודדות גם עם האתגרים של השתלבות בחברה האמריקאית סוחבות את כל התיק הגדול הזה אחד מהדברים המשמעותיים שאנחנו יודעים על נשים יהודיות בשנים האלה זה שהם ראו בהשכלה גשר מאוד מאוד חשוב לתוך החברה האמריקאית ולכן יש המון נשים שמסיימות תיכונים, שהולכות לקולג' גם לאוניברסיטה, זה דגש נורא נורא משמעותי מבחינתם ואם הן עובדות אבל זה לרוב עד הנישואים שלהם ואחר כך הם ייקחו צעד אחד אחורה. בסופו של דבר גם הנשים האמריקאיות, גם הנשים היהודיות האמריקאיות עדיין המשימה המרכזית שלה מבחינת החברה זה נישואין ומשפחה, ומי שפורצת את זה, אז היא ממש ככה יוצאת מגדר הרגיל. וגם נשים שעבדו, עבדו או עד הנישואין, עבדו באיזושהי עבודה צדדית. במעמדות הגבוהים יותר, אז אישה היא עקרת בית במשרה מלאה בתקופה הזאת, ובמעמדות הנמוכים יותר, אז היא גם מחזיקה את משק הבית וגם עובדת באיזושהי עבודה צדדית כדי לחזק את המצב הכלכלי של המשפחה. עדיין כל העול הזה עליהן. בתוך הדבר הזה אנחנו רואים את התופעה של ארגוני נשים שמתחילה לצבור תאוצה מאמצע המאה ה-19, סוף המאה ה-19 נשים אמריקאיות, בעיקר נשים מבוססות, מקימות ארגוני נשים שמטרתם לפעול בתוך הקהילה, קצת מחוץ לבית. נשים יהודיות לא מצטרפות לזה כי הן לא יכולות, הן לא נוצריות, ולכן הן מקימות ארגוני נשים משל עצמם. יש לנו את מועצת הנשים הלאומית ב-1893, ואחריה עוד ארגוני נשים. Um, והדבר הזה מתאפשר בתוך החברה השמרנית האמריקאית כי זה נתפס כהרחבה של התפקיד שלהם בבית כי הן עוסקות שם בצדקה, בנזקקים, ברווחה, בחינוך, בילדים ומי שעושות את זה זה בעיקר נשים ממעמד מבוסס שיש להם בית, יש להם משפחה, יש להם ילדים ויש אנשים שעובדים בתשלום בבית כדי להחזיק את משק הבית ולכן הן יכולות להתפנות לעבודה בחוץ. Um, uh, כמו שכתוב כאן, הן באמת עוסקות בנושאים נשיים ולאט לאט הדבר הזה הולך ומתרחב ובאמת דרך הדבר הזה הן מתחילות, מתחילות לצאת מהמרחב הביתי אל המרחב הציבורי. אני אדגים את זה על שני ארגונים מרכזיים שגם בהם נגעתי בעבודה שלי, שזה ארגון, בעצם המועצה הלאומית לנשים יהודיות שהוקמה ב-1893, -19 וארגון הדסה שהוקם ב-1912. זה שני ארגונים שבאמת מתבססים בהתחלה על נשים עם סוציו-אקונומי גבוה ולאט לאט מתרחבים. הארגונים האלה עובדים לרוב בתחומים של נשים, זאת אומרת חינוך, רווחה, בריאות, פליטים, מהגרים. והתופעה המעניינת היא שהם לאט לאט הולכים ומתבססים ומארגונים קטנים ומקומיים הופכים לארגונים ארציים גדולים שכבר מחזיקים תשתית ארגונית מאוד מאוד גדולה ואנשים מנהלות אותה בניגוד להרבה מאוד ארגונים אחרים שבהם אין להם דריסת רגל במקומות האלה שם הם פועלות בכל השדרות הניהוליות של הארגון גיוס כספים, גזברות, משאבים, כל הדברים האלה ובעצם בתוך הזירה הזאת של ארגוני אנשים דווקא מתאפשר להם להגיע לתפקידים שבכלל החברה הן לא מגיעות חסומות מביניהם וככה הן צוברות גם ניסיון ניהולי, כלכלי, פוליטי ולדוגמה שתי הנשים שמוצגות כאן גם אריאטה סולד שאני מניחה שאין צורך להרחיב עליה שהיא דמות מאוד מאוד ידועה ובאמת הגיעה להישגים אדירים גם מבחינת הדס וגם במעמד שלה בתוך תנועה ציונית וסיסיליה רזובסקי שככה מי שטיפה מכיר את יהדות ארצות הברית דמות מאוד משמעותית שממש התמחתה בעבודה עם מהגרים ואחר כך גם הובילה הרבה מהעבודה של יהודי ארצות הברית עם הפליטים שמגיעים מגרמניה ואוסטריה לארצות הברית אז באמת בתוך ארגוני הנשים נשים ממש מצליחות להגיע למרחקים גדולים וממש מתמחות בתחומים שלהם שזה נקודה אופה, מעניין, אוקיי Uh, בזמן המלחמה אנחנו רואים בעצם uh, איזשהו שינוי, איזושהי ירידת אדמה בחברה האמריקאית, uh, מצב חירום ומכשיר את הקרקע לאיזשהו שינוי זמני עבור אנשים המדינה קוראת להם לצאת מהבית לצאת מהתפקיד הרגיל שלהם ולהתגייס לטובת המדינה לטובת האומה ואנשים נהנות לזה בהתלהבות רבה מיליוני נשים יוצאות מהבית אנחנו מכירים את הפוסטר הזה את האייקון של רוזי דה ריבטר רוזי המסמררת האייקון של הנשים שיוצאות לעבוד בתעשיית המלחמה מחליפות את הגברים במפעלים הגדולים הן יוצאות החוצה הן חובות תעסוקה חדשה משכורות חדשות ורואות בזה כאיזושהי הזדמנות. במקביל מאות אלפי נשים מצטרפות ומתגייסות לצבא, הן אמנם לא ממש חיילות בחילות הרגילים, אלא חילות עזר לכל אחד מהכוחות הלוחמים, אבל מאות אלפי נשים יוצאות, הן רוצות לקחת חלק בדבר הזה, מגבילים אותן, אבל לתפקידים מאוד מאוד ברורים של אחיות, של סיעוד, של בידור חיילים, של פקידות, אבל הן משרתות שם ופורצות החוצה קצת יוצאות מהבית. אנחנו מדברים על מבחינת העולם השנייה. בסדר? בארה״ב הברית 41 עד 45 כשהם מצטרפים למלחמה. חשוב להגיד ש... זה הדימוי הוא שכאילו בשנים האלה התחוללה איזושהי מהפכה במקום של נשים, המחקר מראה שהוא היה מאוד מאוד זמני והחברה דאגה להבהיר לנשים שזה עד יעבור זעם ואתם פה כדי לאפשר לגברים לסיים מהר את המלחמה ולחזור הביתה לתפקיד המסורתי שלהם ואז אתם מתבקשות לחזור חזרה הביתה למטבח וזה גם באמת מה שקורה אחר כך סוף שנות ה-40, שנות ה-50, האדוות של זה יגיעו רק מאוחר יותר בשנות ה-60. הנשים היהודיות לוקחות חלק בדבר הזה, אבל להן יש רובד נוסף של התמודדות ציבורית, והוא הדאגה לאחים שלהם, היהודים באירופה הכבושה, חלקם אצל בני משפחה שלהם שם, והן מוצאות בארגוני הנשים קרקע טובה לפעול, לנסות להביע מחאה פוליטית כלפי הממשל האמריקאי שבוחר שלא להתערב רוב הזמן, ומנסות לקחת חלק בפעילות למען האחים שלהם. שוב, בתחומים יחסית נשיים, עזרה לפליטים, ליתומים, למהגרים, וגם אה, חלק מהמחאה הצרכנית שהנהיגו יהודי אמריקה כלפי סחורות גרמניות, חטיבת הנשים של אה, הקונגרס היהודי מובילה את הדבר הזה, שוב, זה תחום נשי, צרכנות, הן עומדות בכניסה לחנויות ומפגינות, רואים פה תמונה של חלק מהנשים האלה, שוב, הן מוצאות את הדרך אה, לפעול בעזרת אה, ארגוני הנשים. ארגון הסיוע בעצם המרכזי שאותו גם אני חקרתי באמת זה ארגון הג'וינט, ארגון הג'וינט הוקם ב-1914 חודשיים אחרי שפורצת מלחמת העולם הראשונה והתארגנות של שלושה ארגוני סיוע אמריקאים לטובת התגייסות להאחם באירופה ובארץ ישראל בזמן המלחמה הארגון מנסה ככה לסייע כמיטב יכולתו ובעצם מארגון חירום אחרי המלחמה הוא מבין שהוא חייב להפוך לארגון קבע כי המצב של היהודים נהיה עוד יותר גרוע והוא שם לעצמו למטרה לשקם את הקהילות היהודיות ברחבי העולם ולמעשה הוא תומך בזה אה, עד היום. אה, חשוב להגיד, וזה גם מוזכר פה בהתחלה, אה, בארגון הג'וינט נמצאות נשים מההתחלה לא באופן שווה לגברים, לא באותם מספרים, לא באותן עמדות, אבל אנחנו רואים אותן שותפות ומעורבות מההתחלה במקומות שונים, ואני רציתי לבדוק בעבודה שלי אם הם הצליחו לפרוץ גבולות משמעותיים מבחינה מגדרית, מבחינת החברה, או שנשלחו לספסלים האחוריים, לשורות האחוריות. כשחקרתי את הנשים בארגון הג'וינט בשנים האלה, מצאתי שלוש קבוצות שונות ומגוונות של נשים שאפשר לראות שעובדות בג'וינט ב-33 עד 45. קבוצה הראשונה קראתי לה מקצועות נשיים אני אדגים אותה דרך אנריאטה קרינסקי בוכמן. בוכמן היא ילידה 1894, נולדה ברוסיה, היגרה לארה״ב, גדלה בניו יורק במשפחה אורתודוקסית מרובת ילדים. ראיינתי את הנכדה שלה שמספרת על זה שהיא גדלה משפחה שהתנגדה להשכלת נשים ולמרות זאת היא נלחמה, סיימה תיכון, כל ג'וניברסיטה למדה עבודה סוציאלית ועמדה בזכות עצמה הייתה מאוד מאוד מסורה לעבודה, התחילה לעבוד ב-34 בארגון הג'וינט כמזכירה על אף המקצוע שלה, התחתנה בגיל מאוחר, בגיל 30, נולדה לה ילדה אחת, אבל היא עובדת כמעט 30 שנה בארגון הג'וינט כמזכירה, אחר כך היא מזכירת ועדות, ועדת התרבות, ועדה לענייני מזרח פולין ו... מזרח אירופה ופולין, היא בקשר עם עשרות ומאות מוסדות תרבות, חינוך, דת ברחבי פולין ואירופה, היא בקשר איתם עוזרת להם גם תוך כדי המלחמה, רואים את השם שלה בתוך הפרוטוקולים של הוועדות, של הדיונים, היא נמצאת שם. היא לא מנהלת, היא לא, לא רואים אותה בדרגים הבכירים, אבל היא נמצאת שם. אני אקריא מדברי הפרידה שהוקראו לה בדצמבר 1962 פגישה של הג'וינט, נרייטה בוכמן הביאה לעבודתה מידה רבה של אהדה אינטלקטואלית, מסירות מתמדת, כושר המצאה ניכר ודמיון חברתי. חלק מהבעיות הקשות עמן התמודדה ועדה, הודות למאמץ המסור שלה, קיבלו פתרון מהיר ופורה יותר ממה שהיה אפשרי אחרת. מכל הבחינות מצאנו את שירותיה משביעי רצון. זאת אומרת שאנחנו רואים שהיא שם, היא חלק, אבל נמצאת מאחורי הקלעים. זה בעצם משותף לה ולעוד נשים שמצאתי, חלקם אפילו אין את התמונות שלהם, מרוב שהם נעלמו בתוך דפי ההיסטוריה. מה שכן משותף לקבוצה הזאת זה נשים שהן בנות מהגרים או מגיעות מרקע כלכלי נמוך, הן רוכשות מקצוע בגיל צעיר, לרוב מקצוע זוטר יחסית, פקידות קלדניות, דברים כאלה, ונכנסות לשוק העבודה כמה שיותר מהר, ועומדות על הרגליים בעצם באופן עצמאי. הן עובדות עשרות שנים בג'וינט עד הפרישה, דבר שהוא לא מאוד אופייני באותן שנים אה, למרבית הנשים, אבל הן נמצאות באמת מאחורי הקלעים. הן אה, משמעותיות, רואים אותן כשמחפשים עמוק בתוך הג'וינט, בתוך הארכיון, רואים אותן שזורות לאורך הרבה מאוד פגישות וועדות, אבל הן לא בחזית, הן לא אה, בחזית קבלת ההחלטות. זאת הקבוצה הראשונה. קבוצה השנייה, קבוצה אחרת לגמרי, של רמה סוציו-אקונומית אחרת לגמרי, קראתי להם נשים בתפקידים ייצוגיים. תייצג אותם פה פאולינה ברוולד פולק, שהיא בתו של פול ברוולד, שהיה ממקימי הג'וינט, ממובילי הג'וינט, מגיעה מרקע כלכלי גבוה, משפחה עשירה מיהודי גרמניה. שבאמת גדלה בתוך משפחה מאוד מאוד מבוססת, בתוך מסורת של נשים שהולכות לעבוד בארגוני סיוע, בהתנדבות, בפילנתרופיה. היא ילידת 1910, היא סיימה דווקא ללמוד בקולג', עבדה עם פליטים בארצות הברית ותכננה ללמוד עבודה סוציאלית, אבל דחתה את הלימודים ובסוף התחתנה וויתרה על הלימודים. והיא מתארת את ההתחברות שלה לג'וינט. באביב 1933 התקיימה פגישה חשובה בבית אבי על מה שקורה בגרמניה. הם דיברו על גיוס כספים וג'ון אבי ווייז שהיה גייס הכספים העיקרי שאל אותי האם אנשים צעירים בגילי שכרגע סיימו את הקולג' יהיו מעוניינים להתגייס לפעולה כזו למען הצעירים הגרמנים שלא יכולים ללמוד בקולג'. אמרתי שכן, ובשנה שלאחר מכן, במקום ללכת ללמוד עבודה סוציאלית באוניברסיטה, הצטרפתי לג'וינט והתחלתי את הקמת החטיבה הצעירה של הג'וינט. זאת אומרת, אנחנו רואים בחורה צעירה שהרקע המשפחתי שלה פתח לה דלת, פתח לה הזדמנות, מה שכנראה לא היה ניתן לה אם היא לא הייתה... מחוברת למיליה הזה, והיא באמת אישה כנראה מאוד מוכשרת ומבריקה, והיא מובילה את ההקמה של חטיבה הצעירה של הג'וינט, היא מסתובבת בארצות הברית, נואמת בפני קבוצות של צעירים, היא נוסעת לגרמניה ב-34, נפגשת עם נוער ועם סטודנטים גרמנים, חוזרת משם מלאת רושם לגייס עבורם כסף, רואים אותה לאורך כל שנים אחר כך מעורבת בכל מיני צוותים, ועדות, פרויקטים, דמות מאוד מאוד חשובה, אבל באמת, היא מגיעה לשם על בסיס החיבור החברתי הכלכלי למנהיגים הגברים של הג'וינט. היא חלק מקבוצה מאוד נכבדת של נשים, כולם משפחות מאוד מבוססות, מאוד ותיקות בקהילה היהודית האמריקאית. הם כולם בנות המעמד הגבוה, כולם, רובם נישאו בגיל צעיר, לא למדו השכלה גבוהה, אלא התחתנו, ילדו ילדים ויצאו לעבודה בהתנדבות בארגונים השונים, חברות דירקטוריונים, ועדים מנהלים במשך עשרות שנים משתמשות בשם שלהם, בכסף שלהם לקדם נושאים שחשובים להם, אבל בתוך המבנה המקובל של נשים במעמד שלהם, זאת אומרת מה שאפשרי ומקובל ולא פורץ והן גם בעצם לא צריכות לפרוץ דרך, הן לא צריכות לוותר על משפחה ונישואים, כי יש להן את הכסף לקיים את זה בעזרת אנשים אחרים. וזאת הקבוצה השנייה ואנחנו רואים אותן באמת יושבות מזמינים אותם לשבת בדירקטוריונים, להביא את הניסיון שלהם, את השם שלהם, את המשפחה שלהם, לוועדים המנהלים. הקבוצה השלישית, קראתי להם נשים ממקצוע, זו קבוצה מאוד מגוונת של נשים. אני, אני ככה אדגים את זה דרך אה, גרד רוד פינסקי. אה, פינסקי הייתה... אה, נולדה גם כן ברוסיה, היגרה לארצות הברית עם המשפחה שלה וסיימה לימודים בקולג' באוניברסיטה, למדה גם עבודה סוציאלית, גם משפטים, הייתה בחורה מאוד מאוד משכילה ועבדה כעובדת סוציאלית בסוכנות הרווחה היהודית של ארצות הברית בסינסינטי ואחרי זה הוצבה כפעילת שטח של מועצת הנשים היהודיות, צוברת המון ניסיון בעבודה עם פליטים ומהגרים כעובדת סוציאלית על רקע זה מביאים אותה, קוראים לה לג'וינט ומבקשים ממנה לצאת לשליחות בדרום אמריקה הסיפור של נשים שליחות הוא חריג, הוא יוצא דופן בתקופה הזאת. גם הנשים שהיו בצבא ונשלחו מעבר לים, היו מאוד מאוד מוגבלות ביכולת שלהם לצאת מהבסיסים, להתערות בחברה, ממש הגבילו אותם, וככה שמרו עליהם היטב היטב שלא יפרצו איזשהו גבול, והיא נשלחת לדרום אמריקה, לאורוגוואי, שם היא נמצאת כמה חודשים ועובדת עם הקהילה, עם פליטים, ובעצם אנחנו רואים שם איך היא... פורצת את כל ההגדרות, היא כבר לא רק עובדת סוציאלית, היא גם מנהלת שם את הקשרים של הג'וינט, היא הנציגה של הג'וינט במקום, מגייסת כספים, עושה פוליטיקה מקומית, מתמודדת עם הרבה מאוד קשיים ואתגרים, היא יוצאת אחר כך לסיבוב בכל דרום אמריקה, בין הקהילות השונות, ובסוף המלחמה מציבים אותה בהולנד כמנהלת של הג'וינט שם, מתחילה לעבוד בשיקום של הניצולי השואה שחוזרים לשם. דמות מאוד מאוד מוערכת ומוכשרת שלצערנו נהרגה ב-1946 בהתרסקות מטוס בכנס, בדרך לכנס אני אקריא קטע שככה, היה כנס לזכרה, שנה אחרי שהיא נהרגה והוקראו אה, עליה כמה דברים בהספדים. צעירה יהודייה שלא חששה להסתובב בדרום אמריקה לבד. למרות הפחד וחוסר הנוחות, היא הגיעה לכל הקהילות, וסייעה להן בתוכניות שיקום ורווחה. היא התייצבה כשנקראה לדגל לשיקום יהודי אירופה. ואני אוסיף את מה שכתוב על המצגת. לא היה הבדל בגבורה שהיא נדרשה לה כדי לעמוד במצוקות ובסכנה האפשרית שלפניה מאשר בין ספור הצעירים שהכינו את עצמם לכל הקרבה שתידרש בלחימה במאבק למען האנושות וכמו רבים מהם היא נבחרה לעשות את ההקרבה העילאית זאת אומרת אנחנו מבינים את המקום המיוחד שהיא תופסת, כמוה יש עוד שתי נשים שעליהם חקרתי, גם לאורה מרגוליס שהיא מאוד מאוד ידועה ומפורסמת בג'וינט וגם רוז רבינוף שהיו שליחות בקובה ובשנגחאי חוץ מהם אנחנו רואים עוד קבוצה של נשים שמגיעות עם מקצוע והן מגיעות בלג'וינט כתחנה בדרך זאת אומרת הן בונות קריירה לפני זה כסופ... כי יש לנו פה את ריבקה הורוביץ-רייר שהיא סופרג'יסטית ועיתונאית ונוסעת לאפריקה ומטיילת ואת זלדה פופקין שהיא סופרת והיא של משרד יחסי ציבור והארית לוינשטיין שבכלל צריך להקדיש לה לדעתי כנס נפרד בהזדמנות והם באמת נשים ש... הזהות שלהם הייתה המקצוע שלהם, נשים שברובם ויתרו על המסלול הרגיל של משפחה וילדים, ואם הם נישאו, זה היה נישואים מאוד מאוד, חלקם גרושות, חלקם לא התחתנו, חלקם השאירו את הבעל ונסו ככה על שליחויות, לרובם אין ילדים, זאת אומרת הם ויתרו על הדבר הזה, והמקצוע היה הזהות שלהם והעשייה שלהם והפריצה שלהם, כמעט כולם בנות מהגרים או מעמד הנמוך, בוגרות השכלה גבוהה, המקצוע ורואים באיך שהן מתנהלות בתוך הג'וינט שהן הגיעו עם ביטחון ומתייחסים אליהן גם אחרת הן מנהלות משא ומתן על השכר שלהן על התנאים שלהן מעיזות להעביר ביקורת על איך שמתנהלים זאת אומרת ממש יש להן סיי כי הן הגיעו עם איזשהו אה, בסיס מאוד מאוד אה, משמעותי אה, אז אני ככה חותרת לסיכום עשיתי השוואה ככה שעושים השוואה בין הקבוצות אני מנסה לבדוק אז האם באמת בתוך הג'וינט הם יכלו לפרוץ אנשים קדימה או שהם בכל זאת נשלחו ככה אחורה לשורות האחוריות אז אני חושבת שיש פה כמה סוגים של פריצות דרך ואחר כך נעשה סיכום על עניין בכלל של מוביליות חברתית אז קודם כל נשות המעמד הנמוך והמעמד הגבוה במובן מסוים שומרות על המסגרת החברתית המקובלת זאת אומרת אנשים בקבוצה הראשונה, המקצועות הנשיים, הן עובדות כל השנים, אבל הן במקצועות נשיים, מה שמותר, הן לא חורגות קדימה, אומרים להן תישארו מאחור, הן נשארות מאחורה, הן לא דורשות את הפרונט, למרות שלחלקן ממש ממש מגיע, ובמובן הזה הן שומרות על המעמד החברתי. במקביל גם הנשים מהמעמד הגבוה, בתפקידים הייצוגיים, הן פועלות לפי מה שמקובל לנשים במעמדן, לא עושות שום דבר שהוא חריג לתקופתן. אבל אנחנו באמת רואים שהנשים במעמד הגבוה בעזרת הקשרים של המשפחה כן מצליחות להשפיע, כן מצליחות לעשות כל מיני שינויים, לעשות כל מיני תזוזות, הן מודעות לעניין הזה שהן נשים ושהן מטפסות במעמדות ורואים בדברים שהן עשירות וכותבות שזה משמעותי עבורם, שאישה עושה את הדברים האלה ולא גבר אבל הן מצליחות לעשות את זה בעיניי בגלל שהייתה להן עזרה בבית והן לא היו צריכות להילחם על לפרוץ את העניין הזה של משפחה ונישואים. זאת אומרת, שם לא היה להם מאבק, זה היה uh, בסדר. Um, המקומות שבאמת נשים פרצו, זה באמת איפה שהם נאלצו לוותר על משפחה ונישואים לחרוג ממה שהחברה הכתיבה להם, ואז הם יכלו באמת לצייר מסלול uh, חדש. Um, באמת ב... אנחנו רואים בעיקר באמת מאוד בולטת הקבוצה השלישית של נשים ממקצוע שבאמת הצליחו להגיע להישגים גדולים שהצליחו לפרוץ גבולות מקובלים המקצוע היה פה עניין מאוד מאוד משמעותי הן מחפשות ובדברים שהן כותבות הן מחפשות מקום להשפיע, הן מחפשות את המשמעות, הן רוצות לקחת חלק משמעותי באירועים ההיסטוריים ולכן הם, כשטוב להן אז הן נשארות בג'וינט וכשזה כבר לא מתאים אז הן ממשיכות הלאה הרבה מהן. ואנחנו רואים באמת את הקבוצה, בתוך הקבוצה השלישית את הנשים שהיו בשליחות שהן באמת הצליחו לפרוץ כאן איזושהי דרך. אנחנו רואים כאן נשים שבאמת עשו דברים שנשים, שנשים לא עשו עד אז, לא היה מקובל. Yeah. אה, המחשבה שלי, המסקנה שלי זה שהיציאה מארצות הברית, מהחממה, מהפיקוח החברתי אל אזורי מלחמה, אזורי כאוס, אזורי פליטים, שם לא היה מי שיפקח עליהן, הם יוכלו לעשות מה שהם רוצות. והן מראות שם את היכולות הגבוהות שלהן ואת הכישורים שלהן, וזוכות על זה להרבה מאוד הערכה. אז לסיכום האם יש לנו פה באמת מוביליות חברתית? אז כן, אני חושבת שבתנאים מסוימים שאני אמנה אותם, ארגוני סיוע אפשרו לנשים תזוזה חברתית משמעותית. ראינו בארגוני הנשים, שבתוך ארגוני נשים, זה אומנם ארגוני נשים והם מוגבלים במודעה מסוימת, אבל בתוך הארגונים נשים פורצות למרחבים ולשדות של עשייה חדשים לגמרי, מגיעות לעמדות בחירות. לראיה, הנרי את הסולד שהפכה להיות באמת דמות מאוד מאוד משמעותית, מובילה בסוף, אחרי כל הוויכוחים בישראל על מי ינהל את המבצע ילדי טהרן, היא מובילה את הדבר הזה, היא מקבלת שם הרבה מאוד מההחלטות. לצד זה ארגוני הנשים כמעט ולא יצאו מתוך ארצות הברית. בזמן מלחמה הם לא שלחו שליחים לא שלחו שליחות לרחבי אירופה ולעולם את זה הג'וינט עשה במובן הזה אישה שעבדה בתוך הג'וינט יכלה לקבל פלטפורמה משמעותית יותר לפרוץ החוץ ולהגיע לחזית זאת אומרת איפה שהתנהלה ממש העשייה המשמעותית עוד נקודה משמעותית היא שבעצם מקצוע נשי, עד אז של עבודה סוציאלית פתאום הפך להיות חיוני בזמן המלחמה כי יהודי ארה״ב הדבר היחידי שהם כמעט יכלו לעשות זה לעזור לפליטים ומי שעבד עם פליטים זה עובדות סוציאליות ופתאום המקצוע הזה עלה קרנו והוא הפך להיות מקצוע שנדרש בחזית ולכן שולחים גם את רוז רבינוף גם את לאורה מרגוליס וגם את גרט רודפינסקי שלושתם עובדות סוציאליות ולכן הן משלחות לרחבי העולם לעבוד עם פליטים Uh, וזאת הייתה בעצם המקפצה שלהם החוצה, מתוך החממה האמריקאית, מתוך ההגבלות, מתוך הפיקוח, ושם הן באמת uh, פורצות דרך. אני חושבת שבאמת הכאוס של המלחמה אפשר לראשונה זירה ללא פיקוח, שהקהילות היהודות שם בבלגן ואין מי שיפקח ויגיד להם, אלה הגבולות, אתם לא יכולות לחרוג מהם. ואני חושבת שגם באופן רחב יותר, פעילות של התנדבות ולא של משהו ממוסד, של ממשלה או של הנהגה רשמית, בתוך פעולות התנדבות כאלה, יש יותר מקום לתזוזה, יש יותר אפשרות אה, לחרוג, בלי שלשלם על זה מחירים חברתיים אה, כבדים. אז לסיום אני רוצה אה, לקרוא את הציטוט היפה של אהורה מרגוליס: If I been a man I would have joined the navy and seen the world, but since I was a woman I joined the JDC. אה, תודה רבה לכם. I would like to thank the panel for their enlightening papers. The contributions of this panel have certainly broadened our view of the work of Elaine Benatar. We have a general understanding of the sociological background of women working in philanthropic and voluntary associations before and during World War II. How the modern and efficient approach of, her, of Benatar's husband's reforms assisted her in her work with refugees, and the importance of, of Bilhab ben, uh, Benderli's Zionist work and connections to philanthropic and voluntary organizations. Thank you.